לא, אנחנו לא רוצים רק את זה, אנחנו עם חביב נמדים. כמה חול. לא, באמת, כמה לא. אוף, כל העיניים שלי מלאות. אייפון מפגר, זה לא צילם. לא נורא, המצלמה הזאת מצלמת. אז מה? לא צריך נעל, תעשה לו בושות. למה? למה? כי זה עושה לו בושות. אני מקווה ממש שזה מצלם, אני לא יודעת. זה לא מצלם. איך את יודעת שזה לא מצלם? כי זה עובד טוב. אין פה אימא זה. אתה רוצה רק להתערב למות, מה אני עושה? הוא בטוח רוצה את זה באייפון, לא, אין מצב שלו. את האייפון חכה עברת עליהם. מוצרי אפל נהיו בלתי מסבלים. תגידי לו שאבא עסוק, הוא יחזור אליו, שהוא יהיה זמין עוד שעה. לא מאמין, אני כרגע מצלמת את האבא, אני לא יכולה לראות סופרמן, אני מקווה שאני מצלמת את האבא.
הנעליו. מאיפה אני יודעת? אולי מה? ימנים מזהים של האדום לבן. לא חמוד שלי, כי יכול להיות שהגיעו מצמחים לנחיתה. או לאמרה. אמרה כבר לא יגיעו היום, בטח. אם אפשר לרוץ מהשדה לכאן. לא, ואתה קושר את החוט על הצוואר החמוד שלי, זה מאוד מסוכן. אם מישהו ידרוך בטעות, הוא עלול לחנוק אותך. יו, אני מזה מקווה שזה מצלם לאבא שאני לא מפספסת. בעיה שאין פה מסך, אני לא רואה מה אני מצלמת. אתה רואה, יש מצמחים באוויר. זה לא הוא. את רואה את אבא הכי נמוך. הנה, אבא פה עם הכתום, אי אפשר לפספס. הרגליים בחולות, עידו. אם אפשר לרוץ, אז... אם אפשר לרוץ. היי, הנה אורי! אם אפשר לרוץ. מה? אפשר לרוץ. לאן אתה רוצה לרוץ, עידו? מכאן עד השדה וחזרה. אוקיי? אתה מושך לי את הכבל של המצלמה. אם אוקיי. לאן לרוץ? מכאן עד השדה וחזרה. לא, כי הנה, אתה רואה, יש מעלינו מלא מצנחים, והם תכף התחילו לנחות. אני נראית כמו ג'וקוי למעלה. הוא מושך לי את החוט, את מזיזה לי את היד, וגם ככה אני לא יודעת מה אני מצלמת. שלום לכם חמודים. אני מצלמת באפל. מה אתה עושה לה את הסרט? משטויות שלך. מה? מצא חמלך? לא, מצא את בעלי, את המצנח שלו. בעליך? היא ברשה לו. יש ברירה? הנה. עידו, תצמד לפה. לא, לא, זה פה עם הכתום. עם הכתום, כן. טוב, בפני לחיטה יוצאים מהריתמה. כן, כן, אבל לא, הוא לא... זה לעשות עוד סיבוב. גם אני חשבתי שהוא נוחת. איפה עידו, נויה? אני לא רואה אותו. עידו, בוא בבקשה. מצוין, שיהיה לו שאם אני לא אצליח, אם לא יצא מזה כלום. צלמי, צלמי, צלמי המון. מעולה, וואו, מדהים. אני לא יכולה, אני מסתכלת לראות. אבא פה, עידו. אני לא עובד לא לבד. אני מתנגד לכולם.
מה אתה רוצה? יותר לרוץ. למה אתה רוצה לרוץ? בשביל, כאילו להמריא. איך אתה ממריא? אין לך מצנח. אפשר אימוץ. רגע, אני רוצה לצלם גם את ההמראה שלך. שלוש, נו יאללה, תמריא. אבל אני עושה משם. נו תמריא, צ'יק צ'אק. אני עושה את זה. טוב, אני לא יכולה, אחר כך, אחרי שאבא ינחת. אמא, אז אני יכול לרוץ. אמא, אני יכול. כן. בוא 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 אבא נוחת בוא יאללה שלוש ארבע ו הם רצו לשפוך עליך דלי מים. סליחה? רגע, רעיון ראשון עם הנחיתה, איך היה? ראית איך הוא ריף? רגע, איך היה? מדהים, יציב כמו בלוק, מדויק כמו... מי זה אורי ומי עוד? אורי, שי ואיצו. מה? טסת מהר מאוד. מאוד מהר, וטסתי הכי לאט שהוא יכול.